הרבה הורים שואלים, האם נכון לעשות מבצעים לילדים, או שמא עדיף שלא לעשות? מה הצדדים לכאן או לכאן? אז מצד אחד, יש במבצעים הרבה הרבה תועלת. למה? אנחנו בעצם מרגילים את הילדים לעשות דברים שהם לא רגילים לעשות או לא רוצים מכל סיבה שהיא. על ידי הזה שאנחנו מדרבנים אותם, בעצם נותנים להם משהו, מוטיבציה, לעשות דברים שאנחנו חושבים שחשוב שהם יעשו. דוגמה, רוצים שהם יצחצחו שיניים מדי בוקר ומדי ערב. והם לא עושים את זה, מתעצלים מכל סיבה שהיא. אם תקפיד במשך חודש שלם מדי ערב, מדי בוקר יצחצח שיניים, תקבל כך וכך. אז אני מרוויח בעצם שהילד מסגל לעצמו באורח החיים שלו את הנושא הזה של צחצוח שיניים. איפה זה יכול לפגוע? זה יכול לפגוע כאשר אנחנו מרגילים את הילד לקבל פרס עבור משהו מסוים, אבל הוא תולה את העשייה שלו בפרס. ממילא כשהפרס ייפסק ומבצע זה עולה לכל החיים, יעבור חודש לצורך העניין, אין יותר את הפרס, אגיד, אין את הפרס, לא משתלם לי. לא משתלם לי עכשיו להתפלל כל בוקר, כי אני לא מקבל כל חודש כך וכך סכום כסף או מתנה זו או אחרת. לא משתלם. אז פתאום זה הופך להיות נטל. למה? כי הייתי רגיל למשהו מסוים בתור שכר, הגמול על זה פסק, אז מה, אני עכשיו עובד לחינם? אז כדי באמת להגיע, להפיק את התועלת מהמבצע, אז כן צריך להשתמש במבצע כדי להפעיל את הילדים, כי סוף סוף זה משהו שהם לא עושים ומצריך מהם מאמץ. יחד עם זאת, צריך למצוא תחליף לגמול הגשמי, לתת להם ערך כדי שזה יהווה תחליף, ואז היא משתלם להם להמשיך לעשות מה שהם עושים. לדוגמה, אם אנחנו רוצים למשל שהם יצחצחו שיניים כל בוקר וערב, מתחילים עם פרס כעבור חודש הם מקפידים, תוך כדי החודש הזה, וואו, היום צחצחת הבוקר, ראיתי שהקפדת, וגם אתמול בערב, תדע לך, כל הכבוד לך. אתה זוכר, דוד שמואל שהיה פה אתמול, אתה זוכר מה הוא סיפר לנו? כמה הוא סבל מהשיניים שלו, ראית את השיניים שלו, מסכן, אבל עכשיו הוא חושב זה הרבה יותר טוב. פעם, אתה לא יודע מה היה לו. השיניים שלו היו אכולות, והיה לו חורים בשיניים, והוא הוציא הרבה כסף, והיה לו כאבי שיניים נוראים. אבל אתה שמקפיד, אתה יודע, אתה לא תגיע למקום הזה. למה? כי אתה מקפיד על שיניים בריאות ונקיות. כל הכבוד לך. מה עשיתי בעצם? נתתי לו ערך למה שווה לו להמשיך עם צחצוח שיניים. להימנע מכאב והפסד כספי, ונראות של שיניים ושיניים בריאות. דוגמה אחרת מהתחום הרוחני, רוצים שמשל שהילדה תתפלל תפילה אחת ביום. בסדר, תפילה מה? עכשיו תפילה וזה וכו' וכו'. אבל בואי, מה את רוצה? תקפידי חודש על תפילה כל יום, מה את רוצה? רוצה מצלמה? בבקשה. תוך החודש הזה אנחנו מחדירים ערך. וואו, תדעי לך, שולמית, את יודעת, אתמול התפללת, נכון? ביקשתי בכלל להזכיר אותי בתפילה. נכון שלא בא המבחן והיה חשוב לי לעבור את המבחן? תדעי לך, המבחן הלך מושלם בזכות התפילה שלך. אין לך מושג עם איזה ביטחון הלכתי למבחן, כי ידעתי שהתפילה שלך, ידע צדיקה כמוך, את לא יודעת מה התפילה עושה בשמיים. ואם אתה בא מצד אחד, להחדיר ערכים, כמה התפילה שלך, איזה עוצמות של התפילה. מה הילדה מרגישה? מרגישה סיפוק, מרגישה עוצמה, מרגישה כמה היא שווה, כמה התפילה, איזה כוח יש לתפילה שלה. אם זה מגיע למקומות האלה, שווה לי גם בלי מצלמה. כי זה נותן לי משהו ערכי. אבל לולא הערכים שאנחנו מחדירים תוך כדי מבצע, המבצעים הם נזק. לכן, עושים מבצעים, מפעילים את הילדים, אבל בד בבד שמים דגש על הערכים שאנחנו רוצים שיגיעו אליהם. אם זה בפן הגשמי, אם זה בפן הרוחני, לתת לילד, לתת לילדה את הערכים האלה שיתנו להם את הכוח, את המוטיבציה ואת הסיפוק, להמשיך כדי להמשיך את מה שאנחנו רצינו שהם יספחו לחיים שלהם, ימשיכו עם זה לבד, גם בלי פרסים גשמיים, כי יש להם משהו רוחני שממלא אותם. והערת אגב, זה גם פועל לנו המבוגרים, ברגע שאנחנו לוקחים דברים ומחדירים שם ערכים רוחניים, ערכים שנותנים לנו סיפוק, נותנים לנו מילוי פנימי, זה יכול להחזיק המון המון זמן, שנזכה בעזרת השם להרבה הרבה נחת מהילדים שלנו, אמן ואמן.